מתוך 5 קשישים בישראל סובל מהתעמרות. רק בשנה האחרונה, עמותת יד ריבה במסגרת יד שרה טיפלה ביותר מ-20,000 קשישים ונתנה מענה בעזרת עורכי דין מתנדבים שחובקים ומטפלים בכל קשיש וקשיש. לרגל יום המודעות הבינלאומי להתעללות בקשישים, אם אתה או את מכירים קשיש או קשישה שסובלים מהזנחה ומתעללות, אנו קוראים לכם להתקשר אלינו לכוכבית 6444 יד שרה, ואנו כבר נדאג לטפל בו בחינם ללא עלות עם מעטפת מלאה.